אני לא מבינה מתי לאנשים יש זמן להגשים את החלומות שלהם. אני כמעט ולא רואה את אשתי והילדים. הייתי ממש רוצה להיות קרובה יותר להורים שלי. אני לא מספיק נוכחת. יש לי סוג של פחד גבוהים מהדרך החדשה. הייתי רוצה להיות יותר שמח בחלקי. זה לא תמיד קל. לא, אני רוצה שיגי בעיה אחרת, אני יכול להגיד מה שאתה רוצה. וזאת הברכה, הפרשה האחרונה בתורה. משה רבנו בטרם פטירתו עומד ונפרד מבני ישראל. והוא נותן להם ברכות מיוחדות מכל הלב. הברכות של מנהיג העם ניתנות לכל שבט מ-12 השבטים בנפרד. ברכה מדויקת ופרטית, לפי תכונותיו, אופיו וצרכיו של כל אחד משבטי ישראל. ובעצם מלמד אותנו גם היום על מהות הברכה ותפקידה בחיינו. הרבה פעמים אתה ככה מתפלל ואומר להם, בבקשה, תן לי את זה, ותן לי את זה, תן לי הרבה כסף, כי אני צריך מלא כסף. תעצור שנייה, תסתכל מה יש לך, יש לך מלא דברים. יש לך משפחה, יש לך בית, יש לך עבודה, יש לך חבר... תגיד, איזה כיף לי. כן. תפסיק כל הזמן להגיד לעצמך, ברגע שיהיה לי את הדבר הזה, אני רק צריך את הדבר הזה, ואז יהיה לי כיף. ואז אתה מגיע לדבר הזה, ואז אתה אומר, לא את זה, התכוונתי אם יהיה לי את הדבר ההוא, אז אני אהיה בענם שמח. הסרטון הזה יצא מצחיק, אבל אם הייתי עושה ככה, נכון שיש לי עבודה, אבל אם הייתי מרוויח יותר, כל דבר. אבל אתה זוכר תקופה בחיים שלך, שהיית נינוח במקום הזה, שאמרת מה שיש לי מספיק? זה כשהייתי בהודו. אבל אתה יודעת, אז גם טיילתי לבד, אולי יש פחות אחריות, אתה עושה רק, כבר, מה שאתה רוצה. כן. ומה עשית בהודו? אני לא יודע אם זה מקום לפרט פה. לי יש סדרה או ספר, אני לא יודעת, כי זה עוד לא פותח מספיק, כי אין לי מתי לשבת על זה, שאני נורא נורא רוצה לעשות. אבל כשהעבודה תופסת לך 9 שעות ביום, לרובנו, עם כל הלוז הזה של לקום, לעבוד, לחזור, לסדר, לא יודעת, להתאמן, ללכת לישון, לא נכנס לי שם. איפה אני מגשימה את החלומות שלי? אני לא מספיק נוכחת בסיטואציה שבה אני נמצאת. אני יכולה לשבת בפגישה ולחשוב על המשימה הבאה שלי, ולשבת לדייט עם בעלי, ולחשוב על מה היה לי בעבודה. אני בטוחה שהוא גם מרגיש את זה. כמה מזה את חושבת שזה קשור למכשיר הזה שכולנו קצת עבדים שלו, וכמה מזה את אומרת, זה אולי איזה משהו שהוא בי עוד היה. הטלפון הוא כלי שמאוד קל לברוח איתו לדברים אחרים, לצערי. אבל זה עוד איזשהו משהו שהוא פנימי שצריך ממש לפקס את עצמך. אז קודם אני רוצה לברך אותך. אתה מקשיב לברכה? בטח. שהשנה הזאת שנכנסת, שתרגיש פעם ביום או פעם בשבוע, שדווקא יש דברים סביבך שאתה מודה עליהם, שאתה לא רוצה עוד מהם. שמה שיש, מספיק. שהגעת. וואו, אמן. אמן. אפשר עוד ברכה? יכולה לברך אותי פרנסה וכאלה, זה גם טוב, אני גם צריך. כפרה. שמה שיהיה לך, יספיק לך. אמן. זה ברכה. את עובדת בעבודה טובה. בגוף שמשפיע על כל כך הרבה ישראלים. את חיה אורח חיים בריא, את מצליחה לרוץ. את כמה צופים עכשיו רואים את זה ואומרים, הלוואי עליי. אמיתי, אני אומר את זה, אני באמת באמת, שחר, מסתכל על שגרת החיים שלך כמו שאת מתארת אותה. היא מדהימה בעיניי. זה נשמע ככה כשאתה מתאר את זה, אני חייב להגיד. אבל זה ככה, שחר, זה החיים שלך, הם באמת ככה. אז קודם כל, אני מאחל לך שקודם כל תראי את הטוב במה שכבר קורה איתך, כי קורה איתך המון דברים טובים, מהיכרותי איתך גם מעבר למצלמה. את עושה, את פועלת, את יוצרת, והלוואי ותזכי להגשים עוד חלומות. איך חז"ל אומרים, אין אדם נפטר מן העולם וחצי תאוותו בידו. היעד הזה, לפעמים הלא מושג, הוא זה שקבוע מניע אותנו, נותן לנו יצירה, שתמיד תשאפי ושלא תשיגי חלק מהדברים. יפה, אהבתי. זה יכול להיות קשור אולי לקשב וריכוז? יש לך מה שנקרא? קודם כל ברור. התשובה היא כן. הדבר שהכי קל לברך אותך, שתמצאי את הנוכחות ותצליחי להיות בכל מקום. אבל אני לא אלך לשם. כי לתפיסתי,
בכל מה שנתפס אולי בעינייך כקללה או משהו שהוא זה, הברכה היא נמצאת בו. ויש לי לא מעט חברים טובים שגם הם מתארים חוויות דומות של אני גם שם ואני גם שם, ומישהו מדבר איתי ושם הצירה ואני איתה ועוד כהנה וכהנה. אני עכשיו הייתי עם הצירה. הייתי עם הצירה? בטח, שמעתי אותך, אבל זה גם היופי, כן? אני מפצל. אז רק שתדעי לך שזה ברכה ענקית. יש פסוק בקהלת, טוב אשר תאחז מזה, וגם מזה אל תנח ידך. זה ממש, כן, זה ממש פסוק לקשב וריכוז. אז מה שאת חושבת כאולי אתגר, אני חושב ששם הברכה שלך. ואת תצליחי, בזה אין ספק. אמן ואמן. תחלוק קצת. טוב, כמו שאת יודעת, אני גר בדימונה. רוב היום אני לא בנגב אפילו. אני במרכז, בצפון. אתה גר במקום שהוא לא מרכז החיים שלך. הוא לא מרכז העשייה הציבורית שלי, התקשורתית שלי. אשתי במקור לא מדימונה. היא באה איתי למדבר, היא השתכנעה. נוצר מצב שכמה שאני המיישב את הנגב וכל כך חשוב לי לגור בנגב בשם האידיאלים הגדולים, בסוף היא מיישבת את הנגב, אני לא בבית. הדבר הזה הוא מועקה יומיומית. את אשתי, את הילדים, אני אראה אותם רק בערב. אני לא רוצה להתעורר כשהילדים שלי בגיל 19-20 ולדעת שאת השנים הטובות פספסתי, לא הייתי שם. אז אני בקשר טוב עם ההורים שלי, וסך הכל כאילו אין מתחים, יש אהבה, כאילו דינמיקה נראה לי רגילה, אבל בתוכי אני מרגישה שאני יכולה להיות הרבה יותר קרובה אליהם. וזה נראה לי גם קשור לחזרה שלי בשאלה. באיזה גיל חזרת בשאלה? 18 בערך. עד היום לא הייתה שיחה מסודרת. אז כאילו התחיל להיווצר פער, ונראה לי גם אני הנחתי המון שנים שאין מקום, אני לא יכולה להיכנס הביתה עם כל החלקים שבי. מה זאת אומרת? הדברים הפוליטיים שהייתי עסוקה בהם. התעסקתי עם כשרות מחוץ לרבנות. אז למשל. כמה הם ממש דתיים? כן, כן. כשיש אנשים שחוזרים לשאלה, אז נגיד הם לגמרי עוזבים את האירוע? כן. או שומרים פה ושם, אבל את גם התעסק. אבל זה יותר קשה. אבל בגלל זה יותר קשה. כן, עדיף שכאילו, פשוט תהיה חילונית בזה. ברור, תהיה רואת חשבון, תקורת במודיעין, סליחה. מה החוסר? הייתי מתה לצאת נגיד עם אמא שלי לקפה, ואחרי שאנחנו עוברות את שלב הלוגיסטיקה של מה שלום הילדים ומה בעבודה, כזה נגיד לספר לה ששבוע שעבר חיתנתי זוג, ואני ארצה לשמוע אפילו מה יש לה להגיד, שאני לא אהיה לא במגננה ולא בבחנות. ולמה את לא עושה את זה עד עכשיו? כי יותר קל להימנע. כי אני חושבת שעד שיש סטטוס קבוע, אתה לא רוצה להרער אותו. אמנם באת לקבל ברכת גורו, אבל אין לי את פתרון הקסם, אבל אני רק יכולה לאחל ולברך שתרגיש שעשית את זה נכון. ואני מאחל לך, מברך אותך, שתוכלי להיות איתם הכי פתוחה, אבל כן קבלה שאיזו הרגשה אמיתית, שהם באמת, באמת מקבלים אותך, כי את הבת שלהם קודם כל. ובשעת גם כאילו איתם, אני פשוט חושב שתתני לזה מקום, וזה יקרה. יאללה, אמן. זה באמת יקרה, כי אני יכול מאוד להיות, שאת לא יודעת, אבל לפחות פעם בשבוע, אמא שלך יושבת ומחכה שאולי הבת שלה תרצה לצאת איתה. כי הוא אומר לעצמה, אני לא אגיד לבת שלי, כי אם היא תגיד לי לא. אני אחרי 10 שנים בתחום החינוך הבלתי פורמלי, מכינות קדם צבאיות, וזו עבודה שהיא מאוד עם הלב. כשאני אומר שטח, זה לא רק שיוצאים וישנים בסקש, זה לאכול איתם, לפגוש אחד, ללמוד, להתגדל ו... ואני יוצא אחרי לא מעט שנים בסיפור הזה לדרך חדשה. שמחייתי מה שהכי מפחיד אותי, נקרא לזה ככה, שזה רחוק מהשטח. הדיבור הפשוט עם בני אדם, זה מעלה בי הרבה שאלות. הרבה שאלות על הדבר הזה. אנחנו לא מכירים הרבה זמן, ואנחנו... ובאופן אישי אתה נכנס לי ללב, ואני מאמינה שזו הסיבה שהתעסקת כל כך הרבה זמן במה שהתעסקת. וזה לא משהו שפשוט ילך ממך, אתה מנתב את זה למקום אחר. אז אני באמת מאחלת לך שתהיה מסוגל לקבל את החלק הזה שבך ולהבין שזה פשוט יהיה שם, לא משנה מה תעשה. איזה כיף. איזה ברכה נהדרת. אמן, אמן, אמן. איזה ברכה יפה. אמן, זה מה שיצא, אני יודע. תודה. זה שהמלאכים שינרו לי. טוב, תחושת שלימות זה מה שאני חותם עליו להרגיש, הלוואי. אמן. אמן. וזאת הברכה אשר ברך משה, איש האלוהים, את בני ישראל לפני מותו.
התורה ציווה לנו משה. מורשה קהילת יעקב. והיא וישורון מלך, בית הספר שעם, יחד שבטי ישראל.